בוא נדבר על שמאל וימין. אני מתנגדת לתשלום מזוודות כסף לחמאס, התנגדתי לכל מסע ומתן איתם, סירבתי לשלם מעל 1,000 טרוריסטים תמורת גלעד שליט, והכנתי תוכנית פעולה שכוללת גם מכות צבאיות לחמאס. ימין, נכון? ועכשיו אני מאוד בעד להיפרד מהפלסטינים. אז זה הופך אותי לשמאל? לא הפלסטינים מעניינים אותי, אלא קיום של מדינת ישראל כמדינה עם רוב יהודי. מדינה יהודית ודמוקרטית זה מגילת העצמאות, זה לא שמאל. זאת הציונות. גם אם יהודית נתפס ימין וגם אם דמוקרטית נתפס שמאל. לפני 70 שנה הוקמה כאן מדינה שהיא גם יהודית וגם דמוקרטית, לא יפחד לומר את שתי המילים. ואני מספיק חזקה לבוא ולומר את הדברים, גם אם יקראו לי בכל מיני שמות. אז בוא נדבר על שמאל וימין.